בוקר טוב. המגפה מרימה ראש בכל העולם. עברנו את רף 10 מיליון המודבקים וחצי מיליון מתים. אינני יודע אם זה גל שני, אני יודע שזה גל עולה. מדינות רבות שהסירו את ההגבלות עם שוך המחלה נאלצות עכשיו להחזיר את המגבלות כדי לבלום את ההתפשטות. ראינו כבר במקומות אחרים שזה לא עניין של בריאות או כלכלה, כי פגיעה קשה בבריאות זו גם פגיעה קשה מאוד בכלכלה. גם אנחנו נאלצים לנקוט פעולות. אני המשלתי את המדיניות שלנו כשפתחנו את הכלכלה בשוך המחלה. אמרתי שזה משול למדיניות האקורדיון. אתה פותח ואתה רואה אם הכלכלה חוזרת ומתפשטת, אתה מהדק. זה לא זיגזוג, זאת המדיניות של כל מדינה שפויה, וכך אנחנו גם ננהג. ולכן אנחנו נביא היום, לאור עליית ההתפשטות, אנחנו נביא היום לדיון בקבינט הקורונה הגבלות על התקהלות לצד צעדים להגברת האכיפה וצעדים שאנחנו עושים לייעל את קטיעת שרשרת ההדבקה. לצד זה, משרד האוצר התבקש לסייע מיידית לסקטורים שייפגעו ולדאוג כמובן להעברה של הכספים שהקצינו, כספים גדולים שחייבים להגיע לציבור, כולל לציבור המובטלים. אם אנחנו נצליח בבריאות, נצליח בכלכלה. אם ניכשל בבריאות, ניכשל גם בכלכלה. בכוונתי שנצליח בשניהם. זה דורש פעולות נחושות, לא תמיד פשוטות, אבל חיוניות בעת הזאת. אנחנו נפעל גם בבריאות, גם בכלכלה. בעזרת השם, ננצח. תודה רבה. חופש ההפגנה אינו עומד על הפרק ברגעים הקשים ביותר בקורונה ובסגרים ההדוקים ביותר. אפשרנו אותו. הטענה שאנחנו נעים להגביל אותו היא אבסורדית, אין לה שום מקום. מצד זה גם נדרשת כמובן שמירה על הכללים ועל החוק במדינת ישראל. זה לא פררוגטיבה של צד אחד להחליט שהוא בעד שלטון החוק ולהפר אותו ברגל גסה בזמנים אחרים. אני לא מתערב בהחלטות של המשטרה. אני חושב שצריך כאזרחים, מבחינת שמירה על החוק והסדר, לעשות את מה שהם אומרים. הגינוי למפרים, למפרי חוק, למפרי הפגנות, צריך להיות שוויוני בכל צידי המפה הפוליטית. תודה רבה.